שלום, אני אראה לכם היום איך להכין אודם. צריך כפית, אודם שאתם לא אוהבים אותו, אודם שקוף וסכין. לוקחים את האודם הזה, מוציאים, חותכים ושמים לכף, אפשר אפילו יותר, ככה. ואותו דבר גם באודם השקוף. אחר כך שמים את זה באש עד שזה יהיה כמו מים. וגם קצת לערבב עם הסכין. ואז את האודם שאתם כבר לא צריכים, אז אתם מרוקנים אותו, ואז יהיה המשך. הנה, שמתי מה שהיה בכפית לתוך האודם שרוקנתי, ואז סוגרים ושמים במקפיא ל5 דקות. עברו כבר 5 דקות. והנה, יצא האודם המושלם. והתוצאה? מקווה שעזרתי.